כאשר האדם חי במשך שנים רבות עם תאוות העולם הזה, רצונות העולם הזה, מידות העולם הזה, וברוך השם מתעורר להתקרב לקדוש ברוך הוא, צריך לדעת שבוודאי עצם ההתעוררות והרצון להתקרב לקדוש ברוך הוא ולחזור בתשובה זה דבר גדול מאוד. אבל צריך לתקן את העבר. איך מתקנים את העבר? באיזה דרך אנחנו מתקנים את הדברים הלא טובים שכל אחד מאיתנו היה ועשה בעבר שלו? אומר, רבנו אומר, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. כאשר הקדוש ברוך הוא רואה שיהודים מתעורר בתשובה, מעלה עצומה ונפלאה מאוד. מאוד מאוד נחשב בשמיים עצם הרצון וההתעוררות. וכדי לתקן, הוא שולח קשיים לאדם. כל הקשיים שאנחנו מתמודדים, אם זה ברוחניות, אם זה בגשמיות, אם זה מבית, אם זה מבחוץ, כל זה סיבות שהקדוש ברוך הוא שולח לנו, כדי שאנחנו, אף על פי שיש לנו קשיים כאלה גדולים, עם כל זה לא נשבר מהם, לא ניפול בדעתנו מהקשיים האלה, ונבין שזה מעט השם. הקשיים האלה זה יצאו מעט השם, וכשאנחנו מתחזקים ברצונות, אומר רבי נחמן, יסוד מאוד גדול, על ידי זה נמחלים כל הבנותיו של האדם. כשאדם לא מוותר ברצון, בתפילה, וממתין בסבלנות, ומבין שהקדוש ברוך הוא עושה את זה לטובתו, על ידי זה הקדוש ברוך הוא מוחל לנו על כל הבנות, על כל הבנותינו, ויהיה זמן לכל אדם שבוודאי יפתחו לו את כל השערים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.